שני מעפולה שואלת, כל פעם שאני אוכלת ארוחת בוקר מפנקת בבית קפה, אני מזמינה תוספת של ממרח זיתים. זה כל כך טעים. החלטתי שאני פשוט חייבת לדעת איך מכינים את זה. אשמח לעזרתך. אחלה. היי שני, ממרח זיתים, או בשם הצרפתי, תפנד, אה, מילה מאוד גדולה למשהו מאוד פשוט, הוא טעים, ואין פלא שאת באמת מזמינה כל הזמן תוספת. לשמחתך, אין לך מושג כמה קל להכין אותו בבית. עכשיו תעקבי אחרי ההוראות שלי, ובאופן קבוע יהיה לך במקרר כלי מלא בכל הטוב הזה. עכשיו, לא משנה איזה סוג של ממרחת אוהבת. יש כאלה שאוהבים שחור, ויש כאלה שאוהבים ירוק. הבסיס לטפנד הוא באמת זיתים איכותיים, כמובן מגולענים, שנדחנים היטב עם תבלינים שונים, עם שמן זית איכותי ומעט מיץ לימון. עכשיו אני אראה לך איך זה הולך. קודם כל, בשלב הראשון, אנחנו באמת טוחנים רק את הזיתים, פה במקרה הזה עשיתי זיתים שחורים. עם טיפונת מיץ לימון וטיפה שום. ואני מוסיפה גם אה, אנשובי, כי אני מאוד מאוד אוהבת, יש הרבה שמוסיפים. וזה באמת עניין של טעם. אני, אני מאוד אוהבת הרבה, אבל אתם יכולים לקחת כמה, שאתם, כמה שאת רוצה לפי טעמך, תלמדי לאט לאט, מה את אוהבת. אה, עכשיו אני מתחילה לטחון את זה. זאת זה שנייה של תחינה, כן? אוקיי. Okay. ולאט לאט אני אוסיף שמן זית, רק לקבלת מין משחה כזאת, סליחה. זהו. אני כמובן אוסיף טיפונת מלח, לא הרבה, כי הזיתים שלנו מלוכים. מי שאוהב, ויש לנו גם אל תשכחו את האנשו בבפנים, שיש להם גם אליכות. ואני אפילו אוהבת, אתם לא מאמינים, להכניס קצת פטרוזיליה לתוכו. זה ממש לא מקובל, אבל בעיניי זה נפלא וזה נותן איזו רעננות. אז uh, הנה, אני מכניסה ככה לא המון, אבל קצת. זה אולי לא שגרתי, אבל בעיניי זה טיפ משגע. אז הנה, אני אכניס גם קצת ירק. ואני אתחן את זה עוד פעם. זהו, התפנד שלנו מוכן. בואו נראה. וואו, פצצה. אוקיי, בואו ניקח לנו איזה כלי קטן, ינקה פה. וואו, וואו, איזה ריח משגע. בואו, תראו. תראו את יודעת, תפנד מדהים וטעים. יש לך, לא, לא, לא רק לארוחת הבוקר. בבקשה. אוקיי, okay, אז הנה את הפנד שלנו, הוא טעים בטירוף, חבל על הזמן. ואני אתן לך גם כמה וריאציות שונות שכולן טעימות. אני ממש ממליצה לך לבחור את הטעמים שלך שאת מתחברת אליהם ולהחליט איזה טפנד את יותר אוהבת. ל-250 גרם זיתים אנחנו מוסיפים בערך 5 כפות של שמן זית, מיץ מחצי לימון. הטיבול שלו יכול לנוע משני שיני שום או טימין ועד למעט פטרוזיליה כמו שאמרתי מקודם. אפילו בצל ירוק זה מעולה, וכמובן כמה פילטים של אנשובי, אל תוותרי על זה. יש כאלה שמעדיפים במקום הלימון הטרי, מעט לימון כבוש, שזה פשוט מדהים, ויש כאלה שמעדיפים צלפים. אני אוהבת להוסיף אפילו צ'ילי חריף, טיפונת, כרגיל, כי אני מתה על חריף. אז לא משנה את מתחברת. שוב פעם אני אומרת, חשוב שהזיתים שלך יהיו איכותיים, וגם כמובן ששמן הזית יהיה מעולה. את הטפנד כיף למרוח סתם על לחם, אבל חשוב שתדעי שאפשר להוסיף אותו להמון מאכלים. הוא משדרג כמעט כל דבר. אני שמה אותו בתוך העוף הצלוי, בפנים. אני שמה אותו בתוך פסטות עם המון פרמז'ן ולימון, או על דגים. נגיעה אחת של ממרח זיתים, וה... הביתי שלך כמובן, הטעים, ואת הופכת את המנה להרבה יותר טעימה. זהו, אני מקווה שעזרתי לך, שמהיום יהיה לך קבוע במקרר כלי זכוכית עם טפנד שמחכה רק לך. לטיפים ומתכונים מלאים כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. בתיאבון.